מה את זוכרת מהרגעים לפני הזנקה? אני זוכרת שממש התרגשתי, ולא בדיוק הבנתי מה קורה סביבי. המסלול המסלול של 2,000 קילומטרים הוא בנוי מ6 הקפות, שכל הקפה היא מצד של 33 קילומטרים. המסלול כולל שטח אתגרים, עליות, ירידות, עם חצץ, עם אבנים רומיות, עם חול, עם אדמה. והוא מסלול קצת אכזרי. ואתה עושה אותם עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. כשאני רצה, אני חווה את כל קשת הרגשות, מהתרגשות לשמחה, לתקווה, אופטימיות, אהבה, ועד ייאוש, משבר, חולשה, דיכאון, כעס. הדבר הכי קשה הוא להיכנס ללילה שלי. כי יש משהו בחושך הזה, בלבד הזה, בדבר הסודר הזה, שאתה פתאום מרגיש עייף יותר ובודד יותר. אחרי כל כך הרבה שעות שהייתי ערה ושאני על הרגליים, אז פתאום הרגשתי שאני כבר לא שם, שמשהו בי פשוט עלה לשמיים ממש. וזה היה רק הגוף שם, ורק הגוף היה שם. זה די מפחיד, כי אתה פתאום מתאמץ מהפחדים הכי גדולים שלך. מה זאת אומרת הפחדים הכי גדולים שלך? לראות את עצמך במצב הכי קשה שלך, במשברים. אתה פוגש את עצמך בנקודות שפל עמוקות, באמת, אתה הכי למטה מבחינת תחושה, והפחד שלה, שתהיה חרטה עמוקה. חרטה עמוקה שמה? חרטה עמוקה של לפרוס ולא להתמודד עד הסוף עם האתגר. כי מה, עשיתי את כל זה עכשיו, הגעתי עד לפה, ואני פורשת, אני מוותרת לעצמי. זה כעס של איזה אף עשית, וחייתי בעצמי. אז מתי התחלת לרוץ בעצם? התחלתי לרוץ כשהייתי נערה מתבגרת. האמת שלא הייתי כל כך טובה בזה, אבל רציתי להוכיח שאני טובה במשהו. ובאיזשהו שלב הבנתי שכשאני לא מוותרת לעצמי בריצה, אז משהו טוב קורה גם בחיים שמחוץ למסלול. כלומר, פעם החלומות שלי נראו לי בלתי ניתנים להשגה, אז היום אני מסתכלת על הדברים אחרת. וזה הקטע בעצם, בגלל זה אני מלמדת אנשים לרוץ.